הורים היום יותר מרצים את הילדים שלהם מאשר מציבים להם גבולות. זה מתחיל כבר בגיל מאוד מאוד צעיר, שההורים כבר לא יודעים איך להתנהג, מה לעשות, כי ההורה בעצמו מאוד מאוד מבולבל רגשית. והכל מתחיל בזה שההורים בעצמם אין להם את העצמי האמיתי שלהם, והכל קשור בעניין הזה של רגשות. מה זה רגשות בעצם? זה או שיש לנו איזה דרך שאיתה אנחנו הולכים, ואנחנו גדלנו בצורה כזאת שהציבו לנו את הגבולות בצורה נכונה, או שבעצם אנחנו יותר היינו בעולם הנוקשה, לעומת עולם שכולו משוחרר ומלא מלא באהבה. היום אין את המקום הזה של גם וגם. ואז מה שקורה כשהילד הוא זה שמתחיל לשלוט בהורה עצמו. ועם הגדילה שלו, ההורים לומדים לפחד מהילדים שלהם, במקום שהילדים יהיו יותר כאלה שיכולים לקבל את הסמכות וללמוד מה זה סמכות בחיים ולקבל את הסמכות.